שלום לכולם, אז בסרטון הזה אני רוצה לדבר קצת על האירוע הקשה, אפילו הפיגוע הייתי קורא לזה, של התקיפת מאבטחים וחטיפת נשק שקרה השבוע בבית חולים. אז למי שלא מכיר, אני משה קוניקוב, בעשר שנים האחרונות מתעסק כל מה שקשור להדרכות של ירי ולחימה. אנחנו עובדים גם עם אזרחים, גם עם כוחות הביטחון. ובסרטון הזה אני רוצה לדבר קצת על האירוע שקרה וכמה ככה כמה דגשים שאני לדעתי אפשר ללמוד מהאירוע הזה. אני אשמח מאוד שתשאירו את התגובות שלכם כאן למטה, איזה עוד דברים לדעתכם אפשר ללמוד מהאירוע הזה, מה עוד אפשר לשפר כדי להתייעל. אז קודם כל, ברוך השם, המאבטחים סיימו את האירוע בצורה טובה. ברוך השם, האירוע נגמר איכשהו נגמר, ולא הרבה הרבה יותר גרוע. אז מה שאפשר לראות בסרטון, בעצם שני חשודים מגיעים לכיוון המאבטח, הוא מנסה להסביר להם יפה שהם לא יכולים להיכנס, לא יודע בדיוק מה הוא אמר להם, והם מחליטים לא, הם כן רוצים להיכנס. הם נכנסים, הוא מנסה להדוף אותם החוצה, והם מתחילים להפעיל נגדו אלימות קשה. הוא מנסה להתמודד עם שניהם בו זמנית, באיזשהו שלב מצטרף עוד חבר לחבורה וגם מנסה להתקוף, מגיע עוד מאבטח, ובאיזשהו שלב הם חוטפים נשק לאחד המאבטחים, הוא מנסה להשתמש בו, הוא מנסה להפעיל אותו, ואז איכשהו האירוע נגמר בנס. עכשיו, כמה דברים, נתחיל מההתחלה. קודם כל, כל מה שאני אגיד זה לא כדי להפנות אצבע מאשימה חס וחלילה, זה כדי שכולנו נוכל ללמוד. אז בין אם אתם אזרחים חמושים, בין אם אתם מאבטחים, בין אם אתם לוחמים או לוחמי כיתת כוננות, לדעתי יש המון מה ללמוד מהסרטון הזה. אז הדבר ראשון זה שמירת מרחק. אוקיי, אם יש איזשהו דין ודברים עם מישהו, אין שום סיבה להיצמד עם הפנים אליו. אוקיי, בסוף אתה רוצה לשמור מרחק, והמאבטח בהתחלה, שוב, לא דן אף אחד, המאבטח קצת נצמד אליהם עוד לפני שהתחילה אלימות. אז קודם כל הייתי שומר מרחק. אוקיי, שומר מרחק, ואם צריך מזיק תגבורת, שוב, לא דן, אבל שמירת מרחק זה דבר ראשון. דבר שני, בעצם הוא תפס את אחד המאבטחים, את הערבים, בחניקת בית ספר, מה שנקרא, ואז מה שקורה, במיוחד כשמתמודדים מול כמה תוקפים, זה מאוד מאוד בעייתי. כשאתה מתמודד מול כמה תוקפים, אתה לא רוצה להיצמד למישהו אחד, כי אז בדיוק מה שקרה בסרטון, השני התחיל להביא לו אגרופים לראש. ולכן מול חליל, אם אתם מוצאים את עצמכם מול התמודדות מול כמה תוקפים, אתם רוצים להישאר דינמיים, אתם רוצים כל הזמן לזוז, אתם רוצים להתמודד כל פעם עם תוקף אחד, לא עם כמה ביחד. אתה עושה את זה על ידי שאתה זז, כל הזמן פותח זווית, ואז יש בעצם בינך לבין שאר התוקפים, אז יש כל הזמן אחד שאתה מצליח להתמודד עם אחד כל פעם ולא עם כמה ביחד. כמובן שאם זה כמה ביחד זה כבר עולם אחר, אבל אם זה שניים, אז ברגע ש... אני מקווה שזה ברור, ברגע שהם עומדים ככה, מולך שתיהם ביחד, אז זה בעיה. אבל אם אתה זז, ואז בעצם שהם מפריעים אחד לשני ככה, מקווה שזה ברור, אז זה מה שאתה רוצה לנסות לעשות, זה להתמודד אחד בכל פעם. אתה לא רוצה להתאפס פיזית על מישהו, כי אז אתה מקובע ואז נותנים לך מכות בראש וחוטפים לך את הנשק. אז זה לזוז, כל הזמן לזוז, ולא להתאפס על אחד. עוד דבר צריך לקחת בחשבון, זה עובדה, זה לא משהו שאני יודע כל כך לתת פתרון, אבל זה הנושא של בגדים. אוקיי, אפשר לראות שהבגדים מאוד מאוד יכולים להפריע. תופסים בהם, וזה משהו שחייבים להתאמן על זה, אוקיי? וחייבים להתאמן על מצבים כאלה, על תרגול עבודה, אם תופסים לך את החולצה, מה אתה עושה, עם כל הבלגן הזה. עוד דבר זה לגבי הנשק. אוקיי, בסוף, אם יש לכם נשק על המותן, ברגע שיש התמודדות מול כמה תוקפים, בשנייה מישהו יכול לחטוף לכם את הנשק. אוקיי, אם הוא לא באפנדיק, שזה מקדימה, אז מאוד מאוד אין לכם שליטה עליו. עכשיו, יש כל מיני פתרונות. שוב, אני לא סגרו על דעתי אחד משמעי מה נכון לעשות, אני אשמח מאוד לשמוע מה דעתכם. יש אפשרות של שרוך הבטחה, שבסרטון היה לו שרוך הבטחה והוא לא עזר, בכל מקרה הוא הצליח לשחרר את זה. ועוד דבר היה נעילה לנרתיק, שזה גם משהו מצד אחד,
זה מקשה על מחבל פוטנציאלי לשלוף לך את הנשק ולראות בו, מצד שני יותר, זה טיפה לוקח אולי יותר זמן כדי לשלוף אותו. וזה בעצם דילמה, מה נכון, מצד אחד שליפה יותר מהירה, מצד שני יותר הבטחה, אז כמובן לדעתי זה תלוי בסיטואציה, ואם אתה הולך עם אקדח גלוי כמו מאבטח, אז יכול להיות שכן כדאי שהאקדח יהיה עם איזושהי נעילה, כמובן צריך להפעיל שיקול דעת לכאן ולכאן. ועוד דבר שאני רוצה להצביע עליו, זה הנושא של איך בשנייה אחת, ממצב של אוקיי, מכות עם מאבטח, פתאום הוא נפח למחבל, הוא חוטף לו את הנשק, לא רק שהוא חוטף, אתה יכול להגיד וואלה תוך כדי המכות בטעות חטף וואלה הוא פתאום שם לב שהוא עם אקדח ביד, אז הוא יעיף אותו על הצד ויגיד וואלה אופס טעיתי, אבל לא, הוא מנסה להפעיל אותו, הוא מנסה לראות במאבטח, זה כאילו ממצב של בשנייה הוא הופך למחבל, וואלה הוא היה יורה במאבטח, יורה בעוד מאבטח וחלילה מסע הרג, זה היה נגמר אחרת לגמרי. כל חמוש, כל מי שיש לו נשק, הוא חייב גם לדעת איך להתמודד פיזית. אוקיי, אנחנו עושים המון אימוני ירי, המון אימונים לחמושים, למאבטחים, לכיתות כוננות, כל מיני בצבא. ובאימונים שלנו אנחנו מאוד מאוד משתדלים להוסיף גם אלמנט פיזי של ניסיון חטיפת נשק, של ניסיון דקירה בטווח קרוב. זה משהו שאתם חייבים להתאמן עליו. לא מספיק לדעת איך לטפל את הנשק, חייבים לדעת מה לעשות גם בטווח אפס, שמנסים לחטוף לך את הנשק, שאתה לא יכול להשתמש בנשק, שמישהו מנסה להיאבק בך פיזית. זה משהו שחייבים להתאמן עליו ולתרגל אותו. אז אני אשמח מאוד לשמוע את התגובות שלכם מתחת לסרטון, מוזמנים להשאיר אותם כאן למטה. אשמח מאוד שתשתפו את הסרטון הזה, אולי זה יגיע לעוד חמושים ואולי זה יכול להציל חיים. אולי זה יכול להציל חיים. נאחל רפואה שלמה למאבטח שככה חטף קצת מכה בראש, ונקווה שימצאו את הדין עם הנבלות האלה, שימצאו איתם את הדין עד תום, ולא ישחררו אותם אחרי יום עם איזה מעצר בית בדיחה כזה או אחר. זהו חברים, שיהיה לכולם שבוע נפלא, ושיהיה בשורות טובות לעם ישראל.